ערב טוב תל אביב, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל המקום הקדוש הזה. יהלום, איך זה נקרא? יהלום תאורה. אז קודם כל להגיד לפתיח של השיעור, שלא בגלל שאני כאן בשיעור, אלא באמת שאני כאן פעם ראשונה, במקום שיש פה באמת באמת מיליון ואחד מנורות, זה גם חנות תאורה וגם מפעל תאורה. אז אני רוצה להגיד לכם שבתור אחד שהיה מתעסק בבניין ואוהב אדריכלות וכל מה שקשור לעיצוב, מי שבא לפה מסודר לגבי כל בית, בן פורת עליין, בן פורת יוסף, שתמיד יהיה פה שפע רוחני וגשמי גם יחד, אמן. כל השיעור הזה מוקדש להצלחת משפחת יהלומי וסעידוב ולעילוי נשמת מנשה צ'רלו בן אסתר, אמנון בן מזל ויחזקאל בן זלפה. קהל קדוש, ככה ברשות האבא כאן והחבר'ה היותר צעירים שנמצאים במרחק אמנם מולי, אבל עם קרוב ללב, אני רוצה לדבר על משהו שהוא הרבה זמן לא דרשתי אותו. ייתכן ואת הנושא הזה כן שמעתם בחיים שלכם, ומי שעוקב אחרי השיעורים שלי אז בטוח גם שמע ממני על זה, כי דיברתי על זה לא מעט, אבל דווקא בשיעור הזה אני רוצה לגעת בנושא חשוב עם תכנים חדשים, חשובים ומיוחדים, שזה בעצם, ככה כותב רבנו בחיה בן פקודה, שרבנו בחיה הוא, אי אפשר בלי רבנו בחיה. ואומר רבנו בחיה בן פקודה בספר חובות הלבבות, שכל ספר חובות הלבבות, כל הספר, שזה אחד הספרים הכי יקרים בעם ישראל, זה אי אפשר להיות, גדולים אחרונים דרשו שאי אפשר להיות ירא שמיים, אי אפשר לחיות באמונה וביטחון, אי אפשר לחיות בשמחה וססון, מי שלא עבר על הספר הזה פעם ביום. ורבנו בחיה בן פקודה אומר שכל הספר חובת הלבבות מיוסד על הכרת הטוב. יהודי שלא יודע להכיר טוב, איבד את היהדות שלו. בספר תומר דבורה מובא, עד היכן מפליג הקדוש ברוך הוא עם בני אדם בהכרת הטוב. שעל טוב אחד שעשת למען הקדוש ברוך הוא לא שוכח לך לעולם. והלוואי ונהיה גם אנחנו כאלה. אומר ספר תומר דבורה, אדם קיבל בחיים שלו 999 רג'קטים וסירובים, אבל פעם אחד עזר לך, תשכח את כל ה-999 רע שעשה לך, את הפעם שעזר לך אל תשכח בחיים שלך. אומר תומר דבורה, זה יסוד כל היהדות. בלי זה דע לך, אתה לא יכול להיות יהודי. כי כל הכופר בטובת חברו, עתיד לכפור גם בטובת בוראו. אם ראית האדם שכופר בטובה שעשה לו חבר שלו, דע לך, זה הכופר הכי גדול במסתרים. זה יעשה את המעשים הכי בזויים שיש. זה אם יגלו את המעשים שלו, יתביישו בו. למה? כי הוא כופר בטובה שעשו איתו. אם אין לו הכרת הטוב, זה לא יהודי. כל היהדות שלו איבד אותה. יכול להיות כיפה, זקן, חצאיות, סמלות, הכל. כובעים, כובעונים, מה שאתה רוצה, אבל יהדות אין בו. כמה טוב, אני מאמין שהמקום הזה, בעלי המקום, כמה טוב עשו לבני אדם. לפעמים לא צלחנו לעשות טוב תמיד, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, איך תגלה שבן אדם ממך שעומד הוא בן אדם? אם על פעם אחת שאתה לא טוב, הוא זוכר לך את הטוב כל החיים. ככה תדע אם הוא בן אדם. אתה רוצה לתת מי הבן אדם שעומד ממך? ספור כמה פעמים בחיים אמר לך תודה. לפי כמות התודה שהוא אמר לך, תדע כמה בן אדם טוב הוא. יש כאלה מה לא עשת להם, פעם אחת לא אומרים תודה. יש כאלה עשת להם זה, כותב לך תודה. סבבה. אבל יש כאלה עשת להם למעט, מעט, מעט. קיבלת תספורת, סיפר אותך. 400 תודות, תודה על התספורת, תודה על זה, תודה על זה. איך תדע מה היהדות של הבן אדם? מה כמות היהדות שיש בו? כמות התודה על הטובה שעשו לו. יש כמה חברים, אחים, מתאכזבים אחד מהשני. מה אתה מופתע? תלמד את השיעור הזה, לא תהיה מופתע, למה? תראה מה כותב ספר קדוש בעם ישראל, שנקרא עקדת יצחק, של הרב יצחק הרמה. והוא כותב, שמידה יקרה מאוד יש בבני האדם, והיא מידה שנקראת הכרת הטוב.
כמה, הוא אומר, תראה כמה אנשים פספסים. כמה אנשים מתאכזבים. כמה אנשים יושבים מדוכאים, כמה אנשים יושבים מוכזבים, בקשיים, ברמה. למה? כמה טוב עשתי לו, תראה מה זה, איזה כפוי טובה. זה שיעור רבה שלי. זה משיב רע, תחת טובה, לא תמוש רם ביתו, וכפיות טובה, זה שיעור רבה שלי. הבשורים הבאים. אומר הרב יצחק הרמה בספר עקדת יצחק, מה אתה מוכזב? מה אתה מוכזב מאח שלך? לא הבנתי. מה אתה פגוע מאבא שלך? מה אתה פגוע מהבן שלך? לא הבנתי. מה, אתה לא קראת את הספר הפשוט הזה, ספר תורה? כל הספר תורה זה הכרת הטוב. אם אדם לא יודע להגיד לך תודה על טוב שעשית לו, ולא זוכר לך טובה שעשית לו ורק תרע, הוא הבן אדם הכי רע שיש בכדור, הוא אכזר, הוא לא בן אדם. מתוק מדבש כותב. ההבדל בין מכיר טובה ללא מכיר טובה לכפוי טובה, זה הבדל בין אכזר לרחמן. רחמנים יש להם תמיד תודה. תמיד הוא מכיר לך טובה, תודה, תודה. טוב, חלס עם התודה, איזה חלס, אני חייב לך מיליון תודות, כל החיים שלי אני חייב לך. מה עשתי לך? כולה עשתי לך פעם אחת, הבאתי לך, כן, כן, אני, יש לי בחור, בחור שאני מאוד אוהב, בחור מאוד אוהב, גר, ברזילאי, גר. הוא כל הזמן כותב לי, כל שפעם בשבוע, פקל, לפעמים בורח לו פעמיים בשבוע, הוא תמיד כותב לי, אני לא אשכח איך אתה הערכת אותי בשבת. אני כותב לו כל פעם, תגיד לי, אתה דפוק? אתה משוגע אתה? אני הערך אותך בשבת, שגם ככה שבת אני עושה איתך או בלעדיך. אבל אם אתה כותב לי תודה על דבר כזה, אני צריך לכתוב לך תודה מעתה ועד עולם, על כל מה שאתה עושה בשבילי. בן אדם פעם אחד, הביאו לו כוס מים. לא שוכח את הכוס מים. פעם אחד עזרו לו עם לא שוכח את המיטה שהוא ישן בה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר דה לך, יש בו יהדות. זה יהודי. זה יהודי. כן, עשו לך רע. עשה לך גם רע. פגע בך. לא תמיד חיבד אותך, גם לא תמיד עזר לך. גם לפעמים גם לכלך וברח לך, אבל אל תשכח את הטוב שעשה לך. למה? הטובה שעשה עמך לא תמחק, ואת הרע שעשה עמך תמחק. מתוך 1999 עשה לך רע. פעם אחד עשה לך טוב, אומר הקדוש ברוך הוא, את הטוב הזה אתה תזכור לו כל החיים, שמעת? אם לא, אתה ספק יהודי אצלי. אומר הכתב סופר, פנינה מביקה ביותר יש, וכתר היא כל המידות הטובות. יעני, אצל המלך, מה, דודו, מה הכי גבוה אצל המלך? הכתר. ומה האבן הכי יקרה? הפנינה. אומר הכתב סופר, שהפנינה המביקה הכי יפה, הכי זוהרת, והדבר הכי גבוה שיש ביהדות שזה כתר, זה נקרא הכרת הטוב. הכרת, קחו את המילה הכרת, ה' חף רש תף, יש בו כתר השם. כתר השם זה הכרת הטוב. אבא, תזכור את זה, שאתה עובדת פה בחנות, עשתה בטוח הרבה חסדים, הרבה טובות, הרבה ריחמת. לפעמים לא יצא לרחם, מי שלא זוכר לך את הרחמנות שלך, דע לך הוא כפוי טובה. אבל מי שכל פעם עובר פה ואומר לא שוכח לך את המנורה שהחלפת לי בחינם, זה דע לך, אם אתה עושה עסקים, תעשה רק איתו. ככה אומר הכתב סופר. זה יש עליו כתר, זה מלך, אתה תהיה איתו מלך. זה פנינה, זה יקר מאוד האיש הזה. איך אומרים איזה איש יקר? יקירי! יקירי, לחרת איזה יקירי, היום כולם זה... איזה יקירי. יקירי זה אחד שיש לו הכרת הטוב. זה יקירך. זה הכי יקר בעולם. אין יקר ממנו. אומר הספר, הור הצפון, הוא כותב, המידה הזאת חובקת זרועות עולם, ואין יפה ממנה במידה הזאת שבן אדם לחברו, ובן אדם למקום, והיא שורש כל התורה כולה. כל התורה זה הכרת הטוב. כל התורה זה הכרת הטוב. כל התורה זה להכיר טוב. כל התורה זה לזכור מי עשה לי טוב.
לא לשכוח אף פעם את הטוב שעשו איתי. ואומר ספר אור יחזקאל, כליל כל המעלות הטובות שבעולם, שיהודי אמיתי כותב את הטוב על הסלע, ואת הרעות שעשה איתו כותב על החול. מה, מה ההבדל בין חול לסלע? מישהו יודע להגיד לי פה? צדיקים פה בתל אביב? חול וסלע? כן, ככה שואלה, מה ההבדל בין יהודי שכותב על חול וסלע? חול זה נמחק. יפה מאוד דודו, אין, רואים שאתה נגן של אייל גולן כפרה עליך. רואים שאין, רואים שאתה כל היום רק משורר. אומר האור, הספר הקדוש, אור יחזקאל אומר, מה זה יהודי אמיתי? כותב דברים רעים על החול. דברים טובים, דברים טובים כותב איפה? על הסלע. שבא הרוח ובא הגשם, החול נמחק בו הכל, אבל על הסלע נשאר הטוב. ומי הוא יהודי שהוא ספק יהודי? שכותב דברים טובים על החול ודברים רעים על הסלע. אה, לא שוכח את הרע. לא שוכח את הרע שעשו לו. עשו לו 100 פעם טוב, פעם אחת רע. לא שוכח את הרע. ידע לך, זה כפוי טובה. זה השיעור הבא. כל היהדות, כל היהדות, כותב ספר משנת רבי אהרון, מעלה טבעית בנפש האדם הישר. שימו לב, מעלה טבעית בנפש האדם הישר. אדם ישר, יש לו מעלה טבעית. לא צריך להגיד את זה, לא צריך שיעור תורה. אדם שהוא ישר, לא צריך שיעור, את השיעור הזה, אם עכשיו הוא רואה בלייב ובין המאות ואלפים שרואים, שיצא מהשיעור. אם הוא יש לו, אם הוא בן אדם ישר, יסרגל, שיצא מהשיעור. לא צריך את זה, הוא לא צריך לשמוע את השיעור הזה. למה? למה אומר ספר משנת רבי אהרון, מעלה טבעית בנפש האדם הישר? יש מעלה טבעית בנפש האדם הישר, והיא שמכיר טובה לזולתו. אדם ישר, כך הוא מתנהג. אבל פגעתי בך, פגעת בי, אבל אתה לא זוכר שעשתה לי טוב? כן, אבל די, אני החלחתי עליך. אני זוכר, אבל גם, אתה זוכר שגם ניקית לי ועשת לי טוב? כן, אבל אני עקצתי אותך, עקה, אבל גם עשתה לי טוב. אבל אני נתתי לך צ'קים חוזרים, נכון, אבל גם החלפת לי את השירותים בחינם. שמת 950 שקל עליה, אז אני מכיר לך טובה. תגיד, אתה משוגע? לא משוגע, זה מעלה טבעית שצריך להיות באדם ישר. ואם היא לא כזאת, אני צריך לעבוד עליה, אני צריך לראות את השיעור הזה. כן, אבל בחייה, אתה יודע, אני עקום, אתה עקום, אבל עשית לי דברים טובים. ואתה שומע, מה זה שומע? אני עקצת, נכון, עקצת. אני כועס, כואב לי, מת השם. אבל גם הטוב שעשת לי זה מת, זה אני חייב לך. למה כותב, שונא מתנות יחיה? כשנותנים לך מתנה, אתה כבר חייב. ולהיות חייב זה לא חיים. אדם שהוא חייב כסף, זה לא חיים. ואם נותנים לך מתנה, אתה תמיד חייב. בא לך לאירוע, אתה 600. אתה מחר הולך, צריך 2,700. אתה חייב, אתה מחויב. זה לא כל כך להיות חייב. לכן כתוב, שונא מתנות יחיה. אתה רוצה לחיות טוב, אל תהיה חייב. כבר עשו לך טוב, אתה חייב, זהו. לא, מחר עשה לי רע, זה מתכזז. לא, עשה לך טוב, אתה חייב כל החיים. זה יהודי. אומר משנת רבי אהרון, האדם השלם, מי הוא האדם השלם? שיש לו הכרת הטוב. מכיר טובה. למה? תראה איזה חוכמה יש בתורה. אדם עשו לך עכשיו טוב ועשו לך רע. עכשיו עובר לידך בן אדם שעשה לך גם טוב וגם רע. אם אתה רואה אותו ואתה זוכר את הרע שלו, מה קורה לך? אתה נכנס לריתך. אתה ברוגז. אתה במצב של נכון? לנגוח בו. איזה סלירה, אני... שלא יעבור לידי, אני פרק אותו, נשלח לו איזה מטען זרחן. אומר משנת אהרון, אומר מי הוא אדם השלם שזוכר את הטוב, למה? כמה רע הוא עשה לך שעובר לידך, או כפרה עליך, לעולם לא ישכח את הטוב שלך, אין לו רוגז. זה אדם שלם. אני לא כועס עליך. למה אתה לא כועס? מה, סליחה, בושה, אתה יודע, אני פירק, אני... מה, עשתה לי טוב, מה? איך נשכחה? הוא אומר, ספר משנת אהרון, זה אדם השלם. שלם לו. לעולם, לא חסר לו. נחת. עשה לך טוב, זהו, אתה חייב לו כל החיים. איך זה נקרא בשפה שלנו, דודו? אני אסיר תודה, נכון? מה זה אסיר תודה?
אסיר מה הוא? הוא כבול, נכון? אסיר הוא כבול? הוא סגור? למה אומרים בחוץ, אני אסיר תודה לך? למה המילה הזאת? זה לא המצאה חילונית. מה זה אני אסיר תודה? שאחרי שעשית לי טובה ואני צריך להגיד לך תודה, אם התודה גם באה אסירות. אני אסיר שלך. אני אזוק. אתה קלעת אותי. מהיום אני לא יכול לדבר עליך שום דבר. למה? עשית לי טובה. אני אסיר תודה. תל אביב, זה היהדות. אם אדם לא חי ככה, שישכח מזה שהוא חושב שהוא יהודי. שישכח מזה. הוא יהודי! אבל החיים שלו לא כמו של יהודי אמיתי. יהודי אמיתי יש לו רוגע, נחת, הוא שלם. הוא שלב. מכיר טובה. שוכח את הרע. אף אחד לא אמר לך, בוא תהיה חבר של אחד כזה. אבל אל תשכח לו את הטוב שהוא עשה לך. אתה חייב לו הכרת הטוב כל החיים שלך. אומרים רבותינו, הכפוי טובה זה פחות בנפש. מי שכפוי טובה ואין לו טובה, כפוי טובה. יש לו נפש פחותה. כפוי טובה, שוכח את הטוב שעשו לו. זוכר רק את הרע. דע לך שיש לו נפש בהמית. הוא כמו בהמה. כמה פעמים שמעתם סוס? אחרי 10 שנים שטיפל בו הבעל הבית, נתן לו בעיטה אחורית, פירק אותו. כמה פעמים שמעתם? שהכלב הביתי נשך את הפנים של הילד. דודו, היו מקרים, אומר ספר משנת רבי אהרון, דע לך, כפוי טובה זה פחיתות הנפש כמו של בהמה. אתה כמו הכלב והסוס, כפוי טובה. כמה שיעור תורה זה חשוב. אתם יודעים עכשיו מי שצופה בבית ועכשיו אומר לעצמו, כפרתי בטובת חבר שלי. אני זוכר לאנשים רק את הרע שעשו לי. אני לא זוכר את הטובה. ועכשיו אומר, וואו, אני חייב להתקשר לפלוני שעשה איתי גם טוב. אני חייב לשלוח לו הודעת פיוס. כל הזכות הזאת של כל מי שעכשיו הכין את השיעור הזה. שירגן את השיעור הזה. עכשיו, בזכות משפחת יעלומי וסעידוב, אלה שהכינו פה את השיעור, כל המקום הזה, כל מי שאתם רואים פה, כל המערך שדאגתם להביא לפה, צילומים, מצלמות, מסכים, לייבים, הכל, כל מי שעכשיו ישתנה ויתחיל להיות בן אדם, יתחיל להוכיח את הנאמנות שלו ליהדות שלו, זה הכל שלכם. הכל שלכם. אתם גרמתם עכשיו אנשים בבית, במקום לשמוע איזה, לראות הישרדות, לראות מי שורד ומי אוכל ג'וקים ורוצה לשרוף תהילים, ימח שמו. אתם גרמתם עכשיו ליהודים בבית להפוך, להצדיק את היהדות שבהם. כי שורש יהדות כולה היא הכרת הטוב. אני, מישהו אמר לי, למה? יש איזה מישהו שפגע בי, אמר לי, למה אתה לא מגיב על הפגיעה שהוא פגע בך? אמרתי, מה זה? הוא עשה לי הרבה טוב, מה זה? פגע בי. כאב לי, זה פגע בי. מי שמכיר אותי יודע מי אני, ומי שישב איתי 2 דקות גם יודע מי אני, וגם הוא יודע מי אני. הוא יודע שרע לא עשיתי לו ולא לאף אחד. נכון, פגע בי. תגיב לו, מה שאני אגיב לו, מה זה? אני חייב לו טובה, אני כל החיים חייב לו טובה. אני גם אוהב אותו. השם ידי, אני מאוד אוהב אותו. ואני גם חייב לו טוב, אני מה זה חייב לו טוב? הוא לימד אותי הרבה, הוא הראה לי הרבה, הוא בן פורט, אני רק שיצליח, אמן. אמיתי, אמיתי מהלב, שיצליח. מה אני חייב לו, מה אני אעשה? איך אני יכול לשכוח לו את הטוב שהוא עשה לי? חס ושלום, מה זה, מה אני? מה פתאום? חס ושלום, מה זה? בחיים לא, מה זה? מה פתאום? בחיים לא. עשה זה מה? העיר לי פנים, הכל, מה? כנראה שאני לא בסדר, אני יודע מה? כנראה שברח לי, אני מאוד מצטער, מה אני עושה? אני לא בסדר, אני כנראה ברח, אבל אני היום יודע שאני חייב לו טובה. ומה שלא יגיד, אני חייב לו טוב. ואם טעיתי, אני גם מצטער. למה? כי אני לומד תורה, רוצה להיות יותר יהודי משהו. אני מדבר, שיעור הזה בשביל לאהוב שלכם, אני בשבילי. אני רוצה לתקן את עצמי עד ש-120 רוצה לתקן את עצמי.
מה נולדתי אני מה אני כולי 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 השם מרחם עליי. אבל אני המטרה של החזרה בתשובה זה לא כובע וזקן, זה המטרה לתקן את עצמי. האדם בא למוסך בשביל מה? לשתות קפה עם המוסך? אני לא. לתקן את הבעיה שיש באוטו, כדי שיוכל להמשיך לנסוע. האדם נכנס לתחנת דלק מה משעמם? לא, לא, הוא צריך את הדלק כדי להמשיך לנסוע. את התורה זה הדלק, זה המוסך, זה התיקונים, זה כדי לנסוע. הוא בלכתך בדרך, כדי שנלך נכון. ככה אתה טוב, צריך ללמוד את זה, צריך כל יום ללמוד את זה. צריך להכיר טובה למי שעשה איתך טוב. ואיך בודקים מי הוא המכיר טובה? אם יודע להגיד תודה. איך אתה יודע בן אדם או לא בן אדם? תראה כמה פעמים תודה הוא אמר לך בחיים. תראה כמה על כל דבר קטן, כמה תודות הוא אומר לך. תראה כמה לבבות הוא שולח לך. תראה כמה פעמים את המילה תודה הוא אומר לך. למה? ככל שאומר יותר תודה, יותר מוכיח את היהדות שלו. כי יהדות מה היא נקראת? יהודה. למה יהודה? מלשון שהודה. הודה מלשון הודאה. והודאה היא מלשון תודה. ותודה היא הכרת הטוב. כל היהדות זה הכרת הטוב. לא יודע להכיר טובה? כמו סוס. אל תהיו כסוס. אל תהיו ככלב. וזה איזה דור זה? פני הדור כפני מי? כפני הכלב. כפויי טובה. כפויי טובה. כפויי טובה. והמשיב רעה תחת טובה, לא תמוש הרעה מביתו. לשיעור הבא. הכרת הטוב זה השיעור שלנו. נטו הכרת הטוב. כמה צריך לדבר על זה כדי... מה אתה חושב שרבותינו נהיו ביום אחד רבותינו? רבי אלימלך מליז'נסק, אנו המלימלך. אומר, אוי לי, אוי לי אלימלך, על הגיהנום שעוד לא נוצר על העבירות שלי. אתם יודעים איזה נומלים? קודש קודשים זה. לקח את כל הקודש הקודשים בדורות האחרונים, זה לא פיסת מהנועם אלימלך. אוי לי אלימלך! שעוד לא נברא הגיהנום לעבירות שלי. איזה עבירות, כלום. איך הוא נהיה הנועם אלימלך? כל יום למד ועבד על עצמו. ודברים בטלים אשר למד! לא יוסיפו לו! ותורה אשר למד, ודאי יוסיפו לו. אדם לומד ביולוגיה, כימיה, מולדת, תום, כל החרטה, מה זה יוסיף לו? אז הוא יודע שרחובות זה קרוב למזכרת בתיה. איזה גאון הוא. איזה גאון הוא. אז הוא יודע עכשיו ש-17 בריבוע ו-XYUPDZ, אז הוא ברוך השם. אבל אין לו הכרת הטוב. לא יוסיף לו. כל התורה בידו כמשה רבנו, ואין לו הכרה טובה, כל תורתו סתרה אחריי. כל התורה שלו לשטן. השטן נהנה מזה שהוא לומד. למה? הוא לומד, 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 ואת מי הוא מאחל עם הלימוד שלו? את השטן המקטרג. שאפילו משה רבנו, שאמר לו הקדוש ברוך הוא, לך אל העם, לך, אני שולח אותך, אני שולח אותך לעם, לך לעם. אמר לו, אני לא יכול ללכת. לך לעם, אני צריך שתדבר איתם. לא, לא, אני לא יכול ללכת. למה? אני צריך אישור מיתרו. יתרו? חותן? זה כהן מדיין? אתה צריך ממנו אישור? בטח, למה? בורא עולם, עם כל הכבוד, הוא הכיל אותי, הוא הציל אותי, הוא גם הביא לי את הבת שלו. אם אתה רוצה שנלך בשליחות שלך, אני אלך, אבל אני צריך את האישור שלו. בורא עולם אומר לך, לך! ואתה אומר לו, אבא, עם כל הכבוד שאתה רוצה שאני אלך, אני צריך אישור מיתרו. אומר הקדוש ברוך הוא, משה אתה. מה זה משה אתה? תחליף את האותיות משה, השם. משה זה השם.
אתה השם, אתה עושה רצוני. אני ציוויתי לקחת אותו ואתה עושה רצוני. גם אם זה אומר לי לא, אתה אומר לי לא, כי אני ציוויתי אותך. אין כמוך, משה. אין כמוך. אין, איזה מידה זאת. מי שילמד תומר דבורה, רבנו בכלל, קצת מהספרים על המידה הזאת שנקראת הכרת הטוב. למה היא נקראת הכרת הטוב? למה היא לא נקראת החזרת הטוב, אבא? למה? מסיבה אחת. יש לי הרבה אנשים שברוך השם מאוד אוהבים אותי. מאוד עוזרים לי, ביום יום שלי. מאוד מאוד עוזרים לי. הייתה, באמת, אנחנו כל אחד עובר את התקופות הקשות שלו. ולפעמים אתה לא רוצה חס שלום ללכת בצורה עקומה, אז אתה אומר, טוב, אתה יודע מה, אני אלך לעבוד, מה? לא בושה, אני אלך לעבוד. אבל אם אלך לעבוד, לא, אי אפשר ללמוד, ואחר כך אי אפשר גם ללמד, כי בלי ללמוד בבוקר אתה רוצה ללמד בערב. אז ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, זכינו, זכינו. אנשים שמאוד אוהבים אותי ומאוד עוזרים לי, באמת, מאוד עוזרים לי, בבית. בן פורת יוסף, ברוך השם, בתקופות הכי קשות שלא חלמתי ולא ידעתי, בן פורת יוסף הקדוש ברוך הוא, בן פורת, במה שאני עם דמעות אומר לכם, אני חייב להם את החיים שלי. אין לי אפילו מילים לתאר, זה עד הדברים הקטנים ביותר, כל מה שאני צריך. לפעמים אני כותב להם הודעה, אני כותב להם תודה, תודה, איזה משוגע אתה, תודה, אני לא, אני תודה, כמה תודה אני כותב להם, ואני כותב לו תודה, ואני באמת, אני עם דמעות בעיניים, אני כותב לו תודה רבה, אני לא, ואני אומר לעצמי, אני אף פעם לא יוכל להחזיר לו את זה כנראה. חוץ מלהגיד תודה, אני לא יכול להחזיר לו. אבל תראה, הקדוש ברוך הוא כפר עליו איזה מלך, הוא לא אמר לך מידת החזרה טובה, או החזרת הטוב. הוא לא רוצה שתחזיר טוב. הוא רוצה שההחזרה טובה שלך תהיה בהכרת הטובה שלך, שתכיר טוב. כי הוא יודע שלהחזיר אתה לא תמיד יכול. אתה לא תמיד תוכל, ואם בכלל, אתה לא תוכל להחזיר. אבל להגיד תודה אתה יכול, נכון? תגיד. זה אתה חייב. זה אני מחייב אותך. תכיר טובה. כל היהדות זה הכרת הטוב. אנחנו מדברים פה כבר ככה. כמה? אנחנו מדברים פה איזה כבר, אני חושב איזה 20 דקות, חצי שעה, כמה כבר, כמה, מי ש... על מידה אחת, ללמוד אותה צריך מעתה ועד עולם, עד שנפטרים ללמוד אותה. איזה מידה יקרה זו. גם משה רבנו, הרב הראשון בישראל, איש האלוקים. אלוקים אומר לו, אני צריך אותך שתעשה איזה פעולה. בורא עולם, אתה רוצה שאני עושה פעולה, אני אעשה, אני צריך את האישור של מי שאני גר אצלו בבית. אבל אני אמרתי לך, בורא עולם, נכון, בורא עולם, אתה אמרת לי. אבל אתה לא זוכר שאתה גם קבעת מה זה הכרת הטוב, ושחיים בהכרת הטוב, אתה קבעת את זה. נכון, אבל מה אתה חצה, לך. אמרת לי, לך, אבל אני חייב בהכרת הטוב, מהדין שלך. אתה מסרב לי? כן. למה? כי אני חייב בהכרת הטוב. אז מה? אני אבקש אישור מהחותן שלי, מהחם שלי, שהוא יאשר לי, אני אעשה את מה שביקשת. אשריך, משה. שאתה מקיים את הציוויים שלי. לא שאני לא כועס עליך, אני גאה בך. תהיש האלוקים. למה? אתה לא שוכח טוב שיעשו לך. אתה לא שוכח שאתה ישנת במיטה שלו. אתה אכלת מהאוכל שלו. אתה הולך לישון עם הבת שלו. אתה חייב טובה. זה יהודי. זה יהדות. אם בן אדם מתנהג לא ככה, שעיניך יראו ולא זר. ולבד תבין כמה פחות היהודי הזה ביהדות שלו. לפעמים אני מסתכל על עצמי, אני כל פעם אני יושב אצלנו, שאני לומד שיעור כזה, לוקח את הטלפון, מתחיל לכתוב הודעות, מתחיל זה, אני אומר, וואלה, כמה אני חייב לאנשים טובה, כמה טוב עשו איתי. מה, אתם באתם לשיעור, כמה אני חייב לה, אם לא הייתם בשיעור, אם הייתי מדבר, עם המנורות, לא הייתי מדבר. הזמנתם את השיעור, אם לא הייתי מזמינים את השיעור, הייתי יושב בבית, לומד את זה לעצמי, איך הייתי מעביר את השיעור הזה? כמה אני חייב לכם טובה כל החיים שלי. עם ישראל שעכשיו רואה את השיעור הזה, הוא לא יודע מי אתם, לא רואים אתכם היום פה, אין מצלמה שלישית. אבל כמה עם ישראל חייב לבעלי השיעור את הטובה. שהיום הוא למד מה זה הכרת טובה.
מה זה להכיר טוב לבני אדם? עוד לא דיברנו על הכרת הטוב לבורא עולם, דיברנו רק על בני אדם. רק על הכרת הטוב, לא דיברנו על הצד השני גם. יש לי שאלה, יש פה פעם בן אדם שניצל ממוות, שיש בן אדם שהציל אותו ממוות, סגר לו חוב, הציל אותו מתביעה, משהו דומה לזה, יש כאן בן אדם כזה? שעבר כזה מקרה שמישהו עזר לו? לא יושב פה אחד כזה. תארו לכם שעכשיו יושב פה פלוני, שלפני 3 שנים ניצל מתביעה. זה שהציל אותו מתביעה, בזכותו הוא חי? כן או לא? זה שהציל אותו, בזכות מי הוא חי? בזכות זה שהציל אותו, נכון? נכון או לא? אחרי שבוע הבא אותו אחד שהציל אותו אמר לו, שמע, אני צריך עזרה לבית 100,000. תעזור לי, כן, יש לי. קץ אותו. אחרי זה הלך פגע בו, לא יודע, עשה כל מיני שטויות, פגע בו. במשך 3 שנים רק פוגע בו. האם עדיין זה שניצל חייב לו טובה? פגע בו 3 שנים, אבל מה הציל אותו? בעיקרון הוא חייב לו כל החיים. זה השיעור. זה השיעור. פעם אחת הציל אותך, הביא לך כוס מים לשתות, עשה איתך חסד? כתוב, אתמול למדנו את זה באשקלון, בשיעור שהכין אברהם אדרי שם, מלונדון היקר והקדוש, שתרם 5 שיעורים אצל המשפחה שלו. באשדוד, כן. אתמול למדנו את זה. בברכת המזון מה אומרים? מה שאכלנו יהיה למה? ומה ששתינו יהיה למה? לרפואה. אדם... לא, לרפואה. אדם עכשיו אכל מלא לחם. אדם אכל מלא לחם. לא, לרפואה. מה ששתינו יהיה לרפואה. נכון? מה ששתינו יהיה לרפואה. זאת אומרת, אם אכלנו עכשיו מלא קורוסונים, טעימים, עם שקדים, ואבקת סוכר, ככה, עם איזה דבש וזה, נכון, ואכלנו ואכלנו ואכלנו, והגרון יבש, מה צריך לעשות? שתייה. למה? שתייה זה רפואה. אדם יכול לאכול לזבוע, אם לא ישתה, יכול להיחנק. אדם הביא לך כוס מים, שתית כוס מים מהידיים שלו, אתה חייב לו טובה כל החיים שלך. אתה יכול בשנייה ליצור לקדוש ברוך הוא בהמה. בהמה. בפעם אחת, שנפלת בחוסר הכרת הטוב או בכפיות טובה. מהיום, הלוואי שנהיה כולנו אסירי תודה. אנחנו נהיה כבולים למי שמגיע לו תודה. למי שעשה איתנו טובה. זה כל היהדות. זה כל היהדות. בן פורת יוסף, כמה אור יש פה, כמה מנורות יש פה. אתם רוצים אור אמיתי? תזכרו, זה האור האמיתי. האור האמיתי! הורד ההור של האדם שמכיר טובה לבני אדם. זה האור. כמה אור יש פה? אתה רוצה שיהיה לך כזה אור יפה בשמיים, מלא תאורה, מלא... תפאורה, בן פורת עלי העין? בן פורת יוסף? אתה רוצה כזה אור? תכיר טובה לבני אדם. אני מכין לך גן עדן עם ככה אורות יפים, שאתה לא חלמת. אתה לא חלמת. האור האמיתי זה תודה. וזה לא דיברנו על תודה על הקדוש ברוך הוא, לא דיברנו על הקדוש ברוך הוא. רק לבני אדם. לא דיברנו על כפויה טובה בכלל פה. לא נגענו, רק בני אדם. רק כמה להכיר טובה. כמה להכיר טובה. כמה להכיר טובה, בואו תשמעו. כתבתי לכם את זה פה, אמרתי ככה, בעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם. אנחנו ככה... אנחנו הולכים לרופא, נכון? הולכים לרופא, הולכים לרופא, נכון? כמה אומרים תודה, נכון? אומרים תודה. ריפא אותנו, אומרים תודה. תאר לך עכשיו, היה הרופא מרפא אותך, עשה לך את הניתוח בהצלחה, אתה יוצא משם, אתה לא אומר לו תודה. תחשוב שאתה רופא, איך אתה מרגיש? לא מרגיש אם זה נעים, זה לא יפה. עברתי ניתוח בהצלחה, ריפיתי אותו בזכותי, הלב שלו דופק כמו שצריך. אפילו תודה פעם אחת לא אמר לי.
ולא כך התנהגו רבותינו. שהחזון איש יצא מניתוח, והיה רץ אחרי הרופא ומנשק אותו ואומר לו תודה. בליבו היה יודע שהרפואה הצליחה בזכות הקדוש ברוך הוא שהוא ריפא. אבל מי היה שליחו של השם הרופא, והיה מנשקו ומודה לו שעות עד שהיה אומר לו די. הבנתי, קיבלתי את התודה. פעם אחת הספיק לי. אמר לו ואני כאסיר אליך. אמר לו איך אסיר? הוא אומר שנאמר אסיר תודה, אני אסיר תודה לך. והיה מתחבב על בני אדם. אחד שאומר תודה, תודה, מהלב. זה שעשה לו את הטובה. מרגיש טוב עם זה, נכון? אומר, וואלה, אם זה יבוא לעוד פעם אחד, אני אעשה לו עוד פעם טובה. וזו המידה הטובה של הכרת טובה. זה המידה. זה על קצה המזלג בשיעור שלנו. תכיר טובה. קהל קדוש, תל אביב, אני מקווה שהתחזקנו ככה בשיעור על נושא הכרת הטוב. הלוואי, הלוואי בעזרת השם, הלוואי שבעזרת השם נקיים. נקיים את זה. נהיה... יודעים להכיר טובה אחד כלפי השני, אחד לבן, בן אדם לחברו. אין מעלה יותר יפה מזו ביהדות. שמי שמכיר טובה לבני אדם, הוא גם מכיר טובה לבורא עולם. ואין זה הולך בלי זה. שמי שמכיר טובה לבורא עולם, ודאי שמכיר טובה גם לבני אדם. האדם הראשון הגיע שבת, אמר מזמור שיר ליום השבת. תודה שיש שבת אבא. כל אבותינו הודו לקדוש ברוך הוא על כל הבריאה, על כל הטובה. נר הקדוש ברוך הוא זה בא ביחד עם טובה לבני אדם. אם ראית שזה אין לו אחד מזה, אין לו את שתיהן. אין לו טובה, אין לו תודה. אין לו הכרת הטוב. הוא כמו סוס. אם אחד ייתן לך נגיחה, יברח לך או יבעט בך, משהו. הרדב"ק כותב, היה איש אחד יקר בעם ישראל נביא, שהיה בוכה ימים ולילות והשובר את הראש, דודו, נוגח בקירות. בוכה! למה? שהיה אומר, התארחתי בדירתה של שונמית. האכילה אותי, נתנה לי לינה, שתייה ואכילה אשל. ואיך אשיב לתודה? אומרת הגמרא אלישע הנביא, שהוא מתלמידיו של אליהו הנביא, שהתארח אצל שונמית. ישן אצלה, דר אצלה, אכל ושתה אצלה. שקם בבוקר היה בוכה. בוכה, אל מה אתה בוכה? אני לא יודע איך להחזיר לטובה על השינה שישנתי פה לילה. אתה נביא, זה כבוד שאתה פה. מה זה כבוד שאני פה? מי אני? לא ראוי, אני מלונה, טוב, תודה אם יש לי בכלל. נתנה לי, האישה השונמית, נתנה לי בית, קרית, צמיחה, מיטה, מזרון, כל בית, לך. איך אני מחזיר לה? והמדרש אומר, וכך היה כל ימי חייו, שהיה חושב איך אני מחזיר לה ומכיר לה טובה. זה יהודי, זה יהודי. למה אתה נביא? כי זה אתה יהודי. למה אתה רואה קדימה? כי אתה חושב תמיד מה עשו לך אחורה. טובה, זה יהודי. המדרש של ביום, אלישע אומר, איך אני אשיב לך? מה אשיב לך? הכל שלך, נתת לי הכל, איך אני משיב לך? איך אני מחזיר לך טובה? איזה חיים אני לא יודע איך אני אחיה, איך אני... איזה מה אני בזוי אני שאני לא... איך אני משיב לך טובה? על מה? הלילה אחד שישנתי אצלך בבית שלך. הבאת לי כוס מים ופרוסת לחם לברך עליה ברכת המזון, זהו. כל החיים אני חייב לך. כל החיים שלי אני חייב לך. תל אביב, מה אני אגיד לכם? הסתכל, אני כאילו עבר 5 דקות, השיעור הזה... זה צריך להמשיך אותו. צריך לדבר על הנושא הזה כדי לדעת איך אני הופך להיות אבא יותר יהודי טוב.
איך אני מחר מכיר טובה לאחרים, איך אני לא מפספס את השכר של אלוקים, איך אני גדול אצל השם, איך אני דודו, איך אני מגיע לגדולות אצל השם, איך האור הזה תמיד יאיר לי, בטוב ובנעימים לי, איך? על ידי מידה אחת כותב הרב שך, שלעולם לא תשכח את הטובה שעשו עמך. אני חייב לכם תודה. איזה יום להגיד שאם מישהו אי פעם עשה לי טוב, אני חייב לו תודה כל החיים שלי. ואם חס ושלום, בדרך, מעדתי, קשלתי, נפלתי, זה המקום לבקש סליחה. אני לא שוכח את הטוב שעשו לי. זה המקום לבקש סליחה. הדברים בחיים, אנחנו לומדים מיום ליום, עושים טעויות, לא שמים לב, לפעמים עושים שטויות, כמו ילדים קטנים. ותינוקות היינו, כמו תינוקות אנחנו מתנהגים לפעמים. למה? כי תורתך לא למדנו, ומוסר לא לקחנו. לא למדנו תורה מגיל קטן. מוסר לא בלענו מגיל קטן, לא החדרנו את המוסר. מה, איפה גדלנו? גדלנו בית ספר חילוני. גדלנו מה גדלנו? למדנו תנ"ך מקסוטו. מה למדנו? מה למדנו? מעבדות, כימיה, אלגברה, ביולוגיה, מולדת. למדנו שהרצל זה המשיח. ובן גוריון למדנו שהוא יש לו שתי פאות בצדדים, שבבוקר צריך לעמוד על הראש. מה למדנו? למדנו איך להצליח בה, איך לעזב, איך להביא בגרות ותעודת בגרות ותעודת... לא למדנו להכיר טוב, לא למדנו מוסר. מוסר לא לקחנו, לא למדנו מוסר אבותינו. בסדר מלדיני, בסדר שלומי. שלמה ממן, אתה תשלם על האיחור הזה שאני עכשיו יוצא ואתה הגעת. ואתה עוד תשלם, לא, אתה יודע מה, אני חייב לך טובה, אני לא יכול לשלם, אתה לא יכול לשלם. אני חייב לך הכרת הטוב, שלמה ממן. מלדיני, לא מספיק שברחת לי בתקופה האחרונה, גם אתה מאחר לשיעור. כפרה עליך. איש, זה אחד מהאנשים שאני חייב להם טובה כל החיים. איזה, הוא ראה אצלי נעל שהייתה אצלי שנים, רק קצת קרע, הלך הביא לי 14 זוגות. איזה משוגע זה, אני אוהב אותו. השם יברך את כולם, קהל קדוש. ושלמה ממן שפספס את השיעור, מגדינה קראת הטוב, אני לא יכול לדבר על המילה רעה. אז אני מקווה שהוא יראה את השיעור הזה בשידור חוזר. קהל קדוש תל אביב, יא חביבי תל אביב. השם יברך את כולכם. בכל הברכות שבתורה כולה, וכמו שכבר הקראנו את כל ההקדשות, שהמקום הזה, יהלום תאורה, יהיה מבורך. אמן. יהיה פה שפע רוחני וגשמי גם יחד. הצלחת משפחת יהלומי וסעידוב. כל הברכות כולה שבתורה יהיו עליכם, אמן. ולנשמת מנשה, צ'רלו בן אסתר, אמנון בן מזל, ויחזקאל בן זלפה. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם, שנמשיך להתחזק במידות טובות, במוסר, בערכים, ובעיקר בדרך ארץ. שדרך ארץ קדמה לתורה. ואין קדמה לתורה, שרק אם נלמד תורה, יהיה לנו דרך ארץ. דרך ארץ, מה קדמה לה? תורה. קדמה לה התורה, שאם נלמד תורה וניקח מוסר, אז נוכל להיות בני אדם טובים יותר. והלוואי בנציני כאן עם הכרת הטוב. נלמד, לומדים, אנחנו לומדים. רק חזרנו בתשובה אתמול שלשום. לומדים. עושים טעויות, שווים, לומדים. אני מכאן לעוד שיעור ברחובות. השידור לייב ברחובות מתחיל בשעה 10, הלינק כבר יצא החוצה. מי שרוצה לקבל את השיעור הזה, כמו את השיעור הקרוב שיצא, אז בסאב יירשם למנוי במלבן האדום, או בכל מקום ערוץ אחר, איפה שלא נמצא, אני לא יודע איך, אבל יירשם כמנוי, וגם ללחוץ על התראה למי שיש, כמו נגמית ביוטיוב, יש את הפעמון, יכול לקבל התראה איך שיוצא לינק חדש, לייב, שיעור, פלקט, או כל תקציר וסרטון כזה או אחר. אז מי שרוצה להמשיך איתנו, אנחנו מכאן לרחובות, בעזרת השם יתברך מחר, בשעה 8:30, שידור ישיר מהעיר חולון, וב-10:30, שידור ישיר בערוץ רדיו 2000, יש את הערוצים שלהם בכל המקומות, זה רדיו 2000, נותן חצי שעה שיעור, ועוד חצי שעה, שאלות ותשובות למאזינים שיעלו לשידור.
אז קהל קדוש, אני מודה לכם. ירבו כמוכם מזמיני שיעורים, שמה שלמדנו בבוקר התפעלנו והחכמנו, הלוואי שניישם ונעביר את זה הלאה לאחינו ואחיותינו בכל הארץ ובעולם שעכשיו צופים בנו בשידור לייב וחי. קהל קדוש, השידור הזה, הלייב, החי הזה, בזכותכם, ואני רוצה להגיד לכם פה הכרת טוב בשם כל מי שראה ועוד יראה לדורי דורות עד שיבוא משיח, זה הכל שלכם. מי שרוצה להזמין שיעור כזה אליו, לעסק, לבית, לסלון, לאיפה שיש, אנחנו באים היום כדי להגדיל תורה ולהדיר. כי זה מה שרצה הקדוש ברוך הוא, לזכות ישראל. ולפיכך מה עשה? הרבה להם שיעורי תורה ששם יש הרבה מצוות. אז מי שרוצה 050-63-222, 63 להזמנת השיעורים. תל אביב, אני מודה לכם. בעיר הזו, עם כל הסודנים פה מסביב, כמה אור יש פה בין פורת הלעין. כמה השתבח שמו אור, תרתי משמע. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.